בדומה לחוזה מדינת היהודים בנימין זאב הרצל, כאן גם גיבור תל חי יוסף טרומפלדור הוא אחד מסמלי האחדות של אומתנו, השסועה מימין ומשמאל, גיבור לאומי וסמל של תחייה לאומית של עם ישראל בארצו. אף לא אחד התכחש לעובדה שאכן היה איש סוציאליסט, כפי שכאן נאמר, סוציאליסט בהשקפותיו החברתיות. ראש ביתר התייחס לעניין זה במאמרו מגינים ומגינים, חזית העם, 6 בינואר 1933. הוא השיב לדברי דוד בן גוריון, שאמר בפני נציגי התקשורת בוורשה, כי ז'בוטינסקי יודע היטב מי היו אנשים שהגנו על היישוב היהודי בארץ ישראל. הוא יודע שטרומפלדור, ניסנוב, שרה צ'זיק וכל אחרים היו כולם סוציאליסטים. ראש ביתר השיב כי לחינם נזכיר שמות כשמותיהם של טרומפלדור, שרה צ'זיק ואחרים. לדעתו, באותם ימים, יכול היה צעיר ציוני להיות סוציאליסט נלהב במלחמת המעמדות. לצורך הבהרה הוסיף ז'בוטינסקי, כי בכלל אין לנו רוויזיוניסטים שום טענות לאידיאל הסוציאליסטי. בעיניי הוא לא מוצא חן במקרה, אבל מכיר אני הרבה זקנים וצעירים, אפילו במפלגה שלי, החושבים שהתוכנית הסוציאליסטית היא טובה למדי. גם כן זה הופיע בחזית העם, 6 בינואר 1933. ז'בוטינסקי לא ראה כל פסול בכך שטרומפלדור, ידידו הטוב עוד מימי אספת היסוד של גדוד המתנדבים העברים באלכסנדריה, לימים גדוד נהגי הפרדות הציוני, היה סוציאליסט בהשקפתו. הוא ראה את גדולתו בתור חלוץ, מורה דרך, ההולך לפני המחנה, רואה את המאחד ולא את המפריד, אדם הפועל למען כלל ישראל, ובכך לדעתו של ז'בוטינסקי רואים המוני בית ישראל את גיבור תל חי. ביום הזיכרון לטרומפלדור וחבריו, 8 שנים לנפילתם בגיבורים, אמר, נכון, הוא גם ייסד את החלוץ. וגם זוהי אבן חן חשובה בחיתרו, אבל מגוחך הוא להכחיש את העובדה שבזיכרון הקיבוצי של עמנו טרומפלדור הוא בראש ובראשונה חייל. על כך שהוא למעשה אבי התנועה החלוצית, אין המונים יודעים בכלל, או יודעים מה. ועוד, אגדת טרומפלדור, כפי שהתקבלה על ידי המוני העם שלנו, היא אגדה על חייל יהודי ולא על עסקן ציבורי. ז'בוטינסקי דוחה את ההנחה שיש בה מעין הולכת הבריות שולל, שהמונים מעריצים בטרומפלדור לא את הגיבור אלא את הקדוש, את האדם שאמת יפה, לא את האדם שנלחם יפה. לדעתו, קדושים וקורבנות היו לנו בדורנו לאלפים. איש מהם לא זכה בכבוד להפך לאגדה. זכותו של טרומפלדור אינה בכך שהערבים הרגו אותו, אלא בכך שהוא הגן על יישוב יהודי עם נשק בידו. בכל עצרת זיכרון בי"א באדר עוד מחזקת ומחשלת מהות זאת. מכל מקום, טרומפלדור בתוך חייל יהודי, תל חי מצודה יהודית, הם לא חוסר הבנה, אלא מופת ומסורת לדורנו הצעיר. זה התפרסם במורגן ז'ורנל, ניו יורק, 2 במרץ 1928. על מוטיב זה הסוציאליסטי, בדמותו של גיבור תל חי, חזר טרומפלדור, שנים רבות לאחר מכן, 10 שנים לאחר מכן, באספת עם בוורשה, ערב 9 באב תרצח, 12 ביולי 1938. בני הנוער היהודי הסוציאליסטי האמינו כי הפרולטריון בכל עמי... ז'בוטינסקי. הוא דיבר אז על הרעיון שקצת תפס שביתה בקרב בני נוער רבים שנעו אחר הקומוניזם ואחר הסוציאליסטים. הוא אמר שאותם בני נוער שנעו אחר השמאל הכירו בדמותו של טרומפלדור רק את הפועל, את הסוציאליסט, אבל לא עברו להכיר את המיליטריזם שבו. היה כל זה כמובן מסולף ומגוחך, אבל זה היה מכל מקום עיקרון, אידיאל, נדר. וכן במאמרו על המיליטריזם,
חיים ורשה, 25 בינואר 1929, ציין ז'בוטינסקי כי לחיי הצבא גם היבטים חיוביים. האמת היא שרק המלחמה היא מכוערת. חיי הצבא כשלעצמם מצטיינים בצדדים יפים רבים, שבחיים האזרחיים איננו מתגלגים אליהם ואין ביכולתנו לצערנו להגשימם במלואם. הוא התכוון במיוחד למשמעת, משמעת מתוך רצון ולא משמעת מתוך כפייה. אנו היהודים סובלים מחוסר צורה, איבדנו את הכבוד העצמי שלנו ביחסינו עם זרים. אותה מילת גנאי, צבאיות או מיליטריזם, דורשה לנו לתיקון חיינו. לפיכך, את אותה מורשת של געגועים לקורבנות, לקורבנות קשים ביותר, למען אידיאל נשגב, ניתן יהיה לשריש בנשמה היהודית הצעירה, במערך חינוכם של בני הדור הצעיר, במסגרת תנועת נוער חדשה, ביתר, אשר תישא את שמו של גיבור תל חי, ברית הנוער העברי על שם יוסף טרומפלדור, ומאוחר יותר הוא קושר את ביתר גם בשמו של בר כוכבא, שנפל ביישוב ביתר, במצודת ביתר, בשנת 135, במרד הגדול נגד הרומאים. וכך קושר זאב ז'בוטינסקי את גבורת ישראל עם מורשתו של בר כוכבא, ומורשתו של יוסף טרומפלדור. ואכן, ב-1926 הוסף הכיתוב, כמו שכאן הוזכר, הכיתוב של טרומפלדור מ-ט' ל-ת', וכך גם ניתן ביטוי להתמזגות של שתי הסתדרויות הנוער בריגה לטביה, זו של טרומפלדור וזו של קדימה, והדבר סייע לזהות את ביתר עם יוסף טרומפלדור ומצודת בר כוכבא. על אותה מורשת של חלוציות, אהבת החירות והמולדת ונכונות לשירות ללא תנאי, לא מופת גבורתו של טרומפלדור, המשולבת במורשת גבורת בר כוכבא, פעל ז'בוטינסקי לעצב דור חדש של נוער יהודי, דור המייחל לתחייה לאומית ומוכן להקריב את חייו למענה. הוויכוח הגדול ביותר שהיה לז'בוטינסקי בעניין למורשת יוסף טרומפלדור בתל חי התמקדה בהגנת תל חי, באותו קרב מפורסם של י"א באדר תר"פ, אורחד במרץ 1920. והייתי מצמצם את כל הוויכוח למילים הגנה או הפגנה. על הגנת תל חי, או על הגנת הגליל העליון ותל חי, בשנת תר"פ נערך בימים 23, 24, 25 בפברואר 1920 דיון סוער באספה העשירית של הוועד הזמני ליהודי ארץ ישראל. הדיון בראשותו של מנחם מוסישקין, יושב ראש ועד הצירים, התמקד בסוגיה האם לפנות את המתיישבים היהודים מנקודות היישוב הקטנות מטולה, כפר גלעדי ותל חי. חמרה, היישוב הרביעי, היישוב הזה נמטש עוד ב-1 בינואר 1920. ז'בוטינסקי נשא דבריו באותה ישיבה על תקן של אורח. הוא דחה את דברי קודמיו לדיון שהציעו לשלוח אנשים רק לשם עבודה ולא לשם הגנה. כן דחה הצעות לשלוח לעזרת המגינים סיוע כספי שאולי ואולי לא יגיע מאמריקה, וכוח של כ-200 מגינים שלא היו בנמצא. לדבריו, יש לומר למגינים הצעירים באותן נקודות מבודדות את האמת, גם אם האמת מרה. מה לעשות? אני אגיד לכם, אמר ז'בוטינסקי. יש אצלנו מוסד אחד מדיני, וזהו הגדוד. הוא בטל. אבל צריך לבנות גדוד שני, שלישי וכו', אין דרך אחרת. הכוונה שלו הייתה שצריך צבא יהודי. באותם ימים, בדצמבר 1919, הבריטים פירקו את גדוד קלעי המלך ה-39 ואת גדוד קלעי המלך ה-40, וגדוד קלעי המלך ה-38 היה בתהליך של פירוק והקמה מחדש. מה שלימים יהיה גדוד הראשון העברי ליהודה, גדוד העברי הראשון ליהודה. מה גם שחליו נדחקו לאזור רפיח, שכולם קראו לו מצרים, זאת אומרת הוא לא היה פעיל.